בשלב הזה, העצים שאליו ככה עושה רושם, אנחנו נכנסים? אנחנו מסוגלים להשיג אותם קודם כל בגלל שהם הוגדרו היטב. אם ניקח למשל את הדרום, אז התחילה, אנחנו צריכים לגמור ולהשתלט על כל השטח, להתייצב על הגבול המצרי. אני מזכיר את החטופים שלנו בעדיפות עצומה, ואנחנו צריכים לשלוט בשטח ביטחוני כך שיפסיקו לראות משם רקטות, ואז אפשר גם לתאר בונקר את החמאס. אנחנו יכולים לעשות את זה כי יש לנו כוח, יש לנו גם לכידות. אחד הדברים הטובים ביותר היום בלחימה של צה"ל זה המגוון של הלוחמים והלכידות ביניהם, האחדות ביניהם, וההובלה מקדימה של המפקדים. יש לה תשלומים ואנחנו חווים את זה וכואבים את זה. תסביר לי כהדיוט צבאי. כשהתחיל התמרון, פעלנו בשיטת הריכוך המסיבי מהאוויר מן הסתם, וגם ארטילריה מהקרקע, לצד הפעלת כוחות משוריינים משמעותיים וכוחות אחרים משמעותיים, והשגנו את מה שהשגנו בצפון הרצועה. למה מדיניות הפעולה, שעכשיו כנראה, קרוב לוודאי אתה אומר שתצליח, בשלב ג' זאת אומרת, למה בעצם שינינו את השלב, את אופן הפעולה, אם בשלב א' הוא הצליח, ולמה למה אנחנו צריכים לצפות שמה שהצליח בשלב א', בסגנון הזה, בשלב ג' יעבוד גם הוא, אבל בסגנון אחר? כי אם ככה, למה לא מראש פעלנו כל הזמן בשלב הלא רצים, אם אפשר היה להשיג גם כך את היעדים? לא, משתי סיבות. אחת שקשורה לשטח, זאת אומרת, כמה שאתה יותר רחוק מהאויב, אתה יכול להפעיל יותר אש, כמה שאתה נכנס יותר לשטחים בנויים ולתת קרקע, אז אתה יותר זהיר בהפעלת האש, לא בגלל רק מה שנקרא נזק אגבי, או מה שקורה לבלתי מעורבים, אלא בגלל החיילים שלך. הסיבה השנייה, היא סיבה ממש רעה, והיא האמריקאים. יש כאן עכשיו ביקור עוד פעם של נציג של בלינקן, ואני חושב שאנחנו בשלב שאנחנו צריכים להגיד לאמריקאים, שימו לב, אנחנו נלחמים בשלוש זירות, יש לנו בנוסף את העומק והעורף, אתם אל תתערבו. מספיק בדי, או באמריקאית enough is enough, ובעיקר התחלה האמריקאית של בחישה בצד הפוליטי הישראלי. כן. זה בדיוק השלב להגיד לאמריקאים, אנחנו חברים טובים, יהיה לנו ויכוח גדול בהמשך על שתי מדינות לשני עמים, דבר שהוא לא קיים יותר במזרח התיכון, ולכן אל תדחקו את הקץ. שנגיע לוויכוח הזה נגיע, עכשיו תנו לנו לנצח, בגלל שהניצחון שלנו הוא ניצחון שלכם, וגם הייתי מרמז על אל תתערבו לנו בפוליטיקה, כי אתם לא רוצים שאנחנו נתערב לכם בפוליטיקה שלכם. אמת ויציב. בוא נעבור צפונה. חילופי המעלומות בין ישראל לחיזבאללה עולים קומה. עד כמה באמת אפשר לשלוט בסיטואציה הזאת? עושה רושם ששני הצדדים לא מעוניינים כרגע בעימות, ואולי בכלל בעימות. עד כמה ניתן לשלוט בגובה הלהבות כאשר הוא עולה ועולה ועולה, ואולי אפילו אנחנו מתקרבים לנקודה שממנה כבר, אתה יודע, יהיה קזוס בלי שאי אפשר יהיה להתעלם ממנו לאחד מהצדדים. קודם כל, אני לא חושב ששני הצדדים לא רוצים בעימות. אם החיזבאללה לא היו רוצים בעימות, ויותר נכון איראן מאחורה, המפיק, לא רוצה בעימות, לא היה עימות. נכון שהוא לא עימות בעוצמה הגדולה ביותר, אבל הוא גם לא עימות בעוצמה הגדולה ביותר מבחינתנו, וככל שעובר הזמן, יש שני גורמים משפיעים מאוד חשובים. אחד, ככל שעובר זמן בכלל בלחימה, ומה שקורה בצפון זה לחימה, אז קורים דברים. למשל טילי נ"ט, כל עוד יורים על היבא, ואפילו משהו פיקוד צפון זה דבר אחד, תארו לעצמכם שטיל נ"ט שאין עליו התראה מוקדמת, יפגע בחס ושלום, חס וחלילה
אוטובוס עם אנשים. איך ייראה המאבק הזה? ודבר שני, מעל לא לשכוח אנחנו קוראים להם מפונים, אבל הם סוג של עקורים, את העקורים שלנו, יותר מ100,000, ולכן אנחנו צריכים בזירה הזאת, אני הייתי מעביר, דיברת קודם עם אנשים גבי שלבים, אני לא כך אוהב במלחמות שמגדירים שלבים ואותיות ומספרים, בוא נקרא לילד בשמו. אנחנו צריכים להעביר את המלחמה לשטח הלבנוני, ודבר ראשון, לדחוק את החיזבאללה ואת כל מי שנמצא אל מצפון לליטני, ולנטרל על ידי זה את הכוח של טילי הנ"ט. גם כאן לאמריקאים יש ביטוי שנקרא death zone, איך נקרא לו? תחום מוות בעברית. זאת אומרת, אתה מודיע, שימו לב, מי שנמצא מדרום לליטני, לא אכפת לי מה הסיפור שלו, דמו בראשו, אש חופשית. זה נכון בכלל, דרך אגב, בהגנה. בעזה זה היה צריך להיות כמה מאות מטר שמי שנכנס אליהם, אני מדבר על שנים עברו, כן. אז יורים בו. צריך לעשות את הדבר הזה בלבנון, ואז יהיה יותר קל להתחיל להחזיר את האנשים שרוצים לחזור ליישובים שלהם. זה עוד לא סוף המלחמה הזאת, אבל זה שלב מאוד מאוד חשוב בה. יפה. עוזי דיין, תמיד מרתק, אלוף במילואים, סגן הרמטכ"ל ויועץ לביטחון לאומי שלנו לשעבר. אני מחכה לראות אותך פה, פנים על פנים, לא רק דרך מסכים. נבוא, נעשה וננצח. אמן. תודה, תודה יקירי.